שר המשפטים לשעבר, אני רוצה לומר לך ש... עורך דין אלעד ברדוגו מסר לי לפני שנה את ספריו של מור אביך זצ"ל. ולא הכרתי, והתחלתי לקרוא, המשכתי לקרוא, והמשכתי לקרוא. ואצלי במשרד יש ספרייה גדולה, אבל יש רק ספר הלכה אחד, או סדרת ספרי הלכה אחת, ספריו של אביך זצ"ל. מרגש אותי לעמוד פה איתכם. הדברים שהקראת בתחילת הערב, את רובם ראיתי, וצריך שישמעו יותר. תודה שהזמנתם אותי. דוקטור אמר, חשבתי שאביעד בהתחלה הזמין אותי כדי שנאמר משהו, וגם נאמר משהו על מלגה שאנחנו עושים ביחד, אבל הסתבר בסוף שהוא... אני בונה 3,000 דירות בין עפולה לאשדוד, הוא התכוון לומר לי, אם תגיע לשמיים אחרי 120 בלי ללמוד מספיק תורה, אז יגיעו ויגידו לך, למה לא למדת תורה? ואני אומר, נו, הייתי קבלן גדול. אז יגידו לי, תוציאו דוקטור אמר שיראה לו איך אפשר להיות רופא גדול וללמוד תורה. אז קיבלתי, למדתי, למשתלם. גדלתי בצמידות לבבא סאלי, נולדתי בנתיבות, ותמיד הפריע לי נקודה שאנשים קלטו את הבבא סאלי כזקן מברך. לא ידעתי איך להתמודד עם זה כמעט אף פעם. פעם אחת ככה אמרתי לאנשים שאם יסתכלו על הקדמה שהוא כתב לספרי מוזקנו רבי יעקב אבוחצירא ולספרי אחיו עטרת ראשנו, אפשר לראות שבהקדמה שהוא כתב בעת שהעידו שהוא הרים עת וכתב את זה בעל פה בתוך חצי שעה, היום מכון שרבי דוד נכדו מנהל הוד והדר, מצאו 650 מקורות, כולם מהזוהר, מכתבי האריז"ל, מהמדרש, מהגמרא, וכמו שאביעד הקריא ואחרים הקריאו, כולם בחריזה, וכמעט כל 3 או 4 מילים באות ממקום אחר, עם שינוי קטן שמוציא את ההקשר המקורי, ונותן גיליון אחד מרשים, שאפשר להבין שמדובר בתלמיד חכם הרבה מעבר למה שאנחנו רגילים לראות. ורק עכשיו זכיתי לקבל את סידורו של הבבא סאלי, ולמדתי שכל כך הרבה קושיות שהיו לי באריזה על בכוונות התפילה, ולא מצאתי את פתרונם אלא אצל הרשש, ולא נתיישבו בליבי, כי לא נהגנו כך, נתיישבו שם בצורה סדורה. כל משפט, כל כוונה, צורפה לה לפעמים מילה או שתיים, שפתרו את כל הקושיות כמו כלום. כמו שהיינו רגילים, פתרונות לשאלות קשות, לא בלדחות אותן, במילים חמות, נעימות, קצרות, שאתה יודע שזו האמת. לפני זמן לא רב פגשתי את פרופסור נחום רקובר, והוא הראה לי ספר חדש, או ישן אפילו שהוא עובד עליו, כ-1,000 עמודים של תקנות שונות שהתקינו, וזה הולך לפי ארצות. וכשהוא הגיע למרוקו, נתקרקמו פניי. אולי היו שם 30 או 35 עמודים, ואני אמרתי שזה לא יכול להיות. התכוונתי לברך שהחיינו על ספריך היום פה, כי אחידה, עוד מרוקאי, אגב נראה לי אני מרוקאי השני שמדבר פה, אחידה קבע שאפשר במחזיק ברכה לברך שהחיינו, אבל אביעד הכהן הוא איש מאוד זריז, והוא שלח לי את זה כבר לפני 10 ימים, וכשאני רואה איך התקינו לפני 300 שנה, שבת 20 אלמנה, לפני שתגיע לגיל 20, לא תוכל לוותר על ירושתה, כי אולי היא לא מבינה על מה היא מוותרת. דברים שקורים פה במשפט הישראלי, פעם עבדתי בעריכת דין, קורים בקלי קלות, ואיש לא דואג, ואין פה צפה, ואין מצפצף. אז לא יכולתי, הסתכלתי עוד, הסתכלתי עוד, הסתכלתי עוד, ומה אני אגיד לך, לברך שהחיינו בדיעבד, אני כבר לא יכול. אז אני, בלי שם ומלכות, מודה לריבונו של עולם, ש... אותם 1,000 עמודים של כל הקהילות שמצא פרופסור רקובר, כמעט אותה כמות, נמצאת בשני כרכים שזכית להוציא, ואני מצטרף לברכות כולם שישר כוחך לאורייתא ושתזכה להוציא עוד. אני אומר דבר קטן, רק שחזק את מה שהתחלתי בו ואקצר. בשבת לא האחרונה, בשבת בשלח, עשינו בקשות, שבת שירה, הבאנו כל מיני פייטנים מפורסמים לנתיבות, העיר שבה גדלתי, ובבית הכנסת של אבי זכרונו לברכה עשינו בלילה בקשות, הם כבר לא קמים ב3 אבל גם ב8 בערב באו מאות אנשים וביקשו ממני להגיד דבר תורה.
מצאתי את עצמי, למרות שהתכוונתי להגיד משהו, כי זה היה קרוב לפטירתו של רבי יצחק אבוחצר, והתכוונתי להגיד משם, הרגשתי משהו שעוקץ אותי מבפנים. אותו דבר שפתחתי בו, אמרתי להם, ראיתי אתכם, בערב שבת פותחים לפני שיר השירים בבואי בשלום עטרת בעלה, מנהג ירושלים, דבר שלא נהגנו בו. אני יודע שהזזתם את הפיוטים ממקורם, רבי יהודה הלוי כתב השתבח והתפאר והתרומם והתנסה אחרי השתבח, כי זה המקום, והזזתם אותם למקום שכבר עברנו את צי התפילה, לאחר, בימים נוראים, לאחר תפילת העמידה. כל אלה עוד אני יודע לחיות איתם, הפסקתם לברך בראש חודש, כאילו שלא היה לנו חכמים אף פעם. אבל אני על דבר אחד רוצה להתוודות פה, ולספר סיפור שהוא אולי מדהים, ולחזור בתשובה לעיני כולם פה, כי החטא הזה משותף לכולנו. שלחו אותנו לישיבות בני עקיבא, שם בנומר בבאר שבע, 500 תלמידים ש480 מרוקאים ו20 אשכנזים התפללנו באשכנזית מן הסתם, ונתנו לנו בכיפור להתפלל בנוסח שלנו, וחזרנו והתחלנו לבטל, ואז חזרנו, קמנו לסליחות, אל תדאג, זה לא ויתרו, ואז קמנו והתחלנו לבטל את מנהגי אבותינו. אחד מהם, אגב, אחד מהם, מנהג מאוד מעניין, סבא זיכרונו לברכה משני הצדדים, האחד בא מרבת ואחד מהרפוד, כשהיו מברכים המוציא לכם מן הארץ, היו אומרים, השם מלך, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. ואני, שנהייתי תמיד חכם כזה גדול, באתי לצוק על סבא וסבא השני, מה פתאום אתה עושה הפסק כזה, זה הפסק. אז הם לא התייחסו אליי, אבל אבא כבר זיכרונו לברכה יותר ספר והפסיק להגיד את זה. לימים שלמדתי קצת יותר ברצינות תורה, למדתי שמותר אפילו להגיד אחרי שברכת מוציא לכם מן הארץ, אוי, יש לנו תרנגולים בחוץ והם עוד לא אכלו, תוציא את הלחם הזה שיוכלו ואז תודיע לי כדי שאני אוכל, וכל זה לא הפסק. ויש באריזל התייחסות ארוכה מאוד למושג הזה, מה זה לחם. מה זה לחם מן השמיים ומה זה לחם מן הארץ, ומי שמבין יודע שלא סתם בגמרא אמרו, לא סתם ולא לחינם אמרו שעץ הדעת חיטה היה. ואותו לחם שאנחנו חושבים שהוא זה שמחיה אותנו בקשר קדוש ברוך הוא, למען הודיעך, כאילו על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. אנחנו צריכים לדעת שבכל שנייה ושנייה אנחנו חיים, כי הקדוש ברוך הוא אומר לנו חיה, ואותו עץ גדל, כי המלאך אומר לו גדל, ולא הלחם הפיזי הזה שאנחנו אוכלים הוא זה שמחיה אותנו. חשבתי לעצמי שהאם זה באמת הפסק. לחם בגימטריה זה 3 פעמים שם הוויה, שאחרי שאתה מברך על הלחם, לפני שאתה אוכל, שתזכור שלא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם, י' כ' ו' כ', יחיה האדם, השם מלך, השם מלך, אשר ימלוך לעולם ועד, ואני כמעט בטוח שאי אפשר לקרוא לזה הפסק. אמרתי להם, אני לא אומר למי שיפסיק שיחזור, ואני לא אומר מה לעשות, אני גם לא מבקש לחזור ולהתחיל ולברך על הלל וחזרה, אבל אנחנו היינו אומרים שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי שרת, מלאכי רחמים. ושינינו את המנגינה, אז הפסקנו להגיד גם מלאכי שרת וגם מלאכי רחמים. לפני שבועיים חלם חבר שלי שפגש את אבא שלי פעם אחת מימיו, שהוא נפטר לפני 13 שנה, שהוא מבקש ממנו, הוא אומר לו, הוא שר את כל שלום עליכם ואומר מלאכי רחמים, והוא אומר לו, תלך לבן הגדול שלי ותגיד לו, למה הוא הפסיק להגיד מלאכי רחמים? ואני רוצה להגיד לך שאני אומר, זה קשה להגדיר את זה. הוא שמע אותו פעם או פעמיים בשבת, הוא נפטר כבר לפני 13 שנה, הסיכוי לחלום חלום כזה, אני לא יודע, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. המהירות שלנו לוותר נבעה משום שלא היו אנשים כמוך. לו הספרים האלה היו יוצאים מזמן, ולו עוד המון המון ספרים שנמצאים בגניזה, יצאו ויונגשו גם לשופטים, הנה שופט עמד היום, אביעד אתגר אותו, והוא כבר היום הוציא פסק דין, אז עכשיו כבר יש 2 אזכורים לחכמי פס, לתקנות פס. לא, הדברים האלה יוצאים מזמן, לא היינו נאלצים לוותר על כל כך הרבה דברים שרובם טובים, רק משום שחשבנו שאין לנו בסיס הלכתי, איתן וטוב. אני רוצה להגיד לך שוב שזה בשבילי מועד לברכת שהחיינו, אבל לא התאפקתי. אז אני מברך בלי שום מרחות, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. סיכמנו עם אביעד הכהן, החברה שלי בעזרת השם יחד עם שערי משפט תתרום מעכשיו ב3 שנים הקרובות בעזרת השם ובלי נדר מלגה ל10 תלמידים מצטיינים שיחקרו במסגרת המשפט העברי מתורת מרוקו, צפון אפריקה. אני בטוח שצפון אפריקה זה מרוקו,
אם נעודד השרה לעשות את זה, הוא ימצא כבר את המוכשרים. פעם הוא מצא אותי ולא הייתי מוכשר, ואני מקווה שזה יוסיף למה שאתה התחלת. תודה רבה לך. יישר כוח.